המכבייה כך מתפרר אינה רק עניין של ספורט. מאות ספורטאים וספורטאיות יהודים מכל קצווי תבל המשתתפים בימים האלה במשחקי המכבייה ה-20 מסיימים לקראת ערב את התחרויות ומתפנים לדבר האמיתי. המסיבות, הבילויים והמפגשים החברתיים. For Jews especially, it feels like, you know, coming to the Holy Land, you're coming home. I think it's very special. אחרי מסיבות הרחוב שהיו בסוף השבוע בירושלים ובתל אביב, הגיע אתמול תורה של חיפה, מתחם ענקי של מסיבות, דוכני אוכל והפעלות, הוקם סמוך למתחמים ולמגרשי הספורט שבהם מתקיימות התחרויות. It's been beautiful and everyone here has been very welcoming and we've really enjoyed it. It's been unbelievable. I've never been here before and it's kind of like the best of both worlds to come to Israel for the first time and play basketball, so it's been really exciting. הספורטאים מצידם גמעו משפע האטרקציות שנפרסו לפניהם, כמו האטרקציה הזאת, מתחם שהקים הצבא. כאן מוצגים לראווה חילות צהל, יכולותיו השונות, ואפילו סוללת כיפת ברזל שהוצבה במתחם במיוחד לאירוע. מה הקשר של כל זה לספורט? לא ברור. I think that the Israeli army is very attractive. I do have family members that are in the IDF and very supportive of their decision to join up. הישראלים לא ממש מתעניינים בתחרויות של המכבייה. את יהודי העולם ההישגים הספורטיביים מעניינים הרבה יותר. כאן אצלנו רואים באירוע הזה בעיקר קיבוץ גלויות של ממש. כשאתה מביא את החבר'ה האלה למעלה משבועיים לארץ, בטח בגילאים האלה, אם תרכז אותם במשימה אחת בלבד, כמו ספורט, בסדר, הם באים למטרה כזאת, אבל חייבים לתת להם את אחרי זה, ואני חושב שאנחנו נותנים להם את זה גדול. משחקי המכבייה החלו ביום שלישי בשבוע שעבר, והסתיימו בתחילת השבוע הבא. נוסף על ההישגים הספורטיביים, תהיה אולי גם קצת נחת משידוך או שניים, שיולידו את ספורטאי המכבייה, שתתקיים בעוד 20 שנה.